בפרשת כי תבוא כתוב, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך לנחלה וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי אדמה אשר תביא מארצך ושמת בתניא והלכת אל המקום אשר יבחר השם. התורה מתארת לנו מצווה שבזמן שהיה בית המקדש קיים היה מצוות הביקורים. מהי מצוות הביקורים? אדם יש לו שדה, פרדס, יש לו ירקות, פירות. המצווה של הביקורים זה לקחת את הפרי הראשון שגדל וצמח וחנת, לקחת אותו, לעלות איתו אל ירושלים ולתת את זה לכהנים בבית המקדש. המצווה הזאת היא מלמדת לנו רמז מאוד גדול. באופן טבעי אנחנו חיים בעולם הזה, אנחנו מתקשרים עם מציאות גשמיות שבעולם הזה. הטבע של האדם, נפש האדם מתקשרת עם הגשמיות, דיינו עם האכילה, עם המלבושים, עם הבית, כולנו רוצים שהכל יהיה נוח, הכל יהיה מסודר, זה נותן לנו הרגשה מאוד נעימה, מאוד בטוחה. ודאי שזה דבר טוב, זה דבר חיובי, עד רבה. אבל התורה מלמדת אותנו שתמיד צריך להעלות את הגשמיות על הרוחניות. דהיינו, לוותר מעט מהגשמיות למען הרוחניות. כיצד אנחנו עושים את זה? כאשר אנחנו מקדשים את החומר על ידי המצוות ומעשים טובים, אנחנו מעלים גשמיות לרוחניות. וזה מצוות ביקורים. ועלית, שמת בסלחה ועלית למקום שבו השם יבחר. זאת אומרת, לעלות לירושלים, לעלות לבית המקדש. זה סוד העלייה. אנחנו מעלים את הגשמיות לרוחניות. כיצד אנחנו מקיימים את זה בחיים היומיומיים שלנו? יש כמה מצוות שמקדשות את החומר. כגון, יש מצווה לעשר. כאשר אדם מרוויח רווח מסוים, אמנם יש בזה מחלוקת, האם זה מדאורייתא, האם זה מדרבנן, אבל יש מצווה לעשר את הממון שלנו. אם אדם מרוויח 100 שקל, אומרת התורה או חכמים, תיתן עשירית מזה. 10 שקל תיתן. על כל דבר שאנחנו מקבלים, לעשר את זה ולתת את זה בתור צדקה, תלמידי חכמים, משפחות עניות וכדומה. בזה שאנחנו נותנים את המעשר, אנחנו למעשה, אנחנו מעלים את כל הגשמיות לרוחניות. והאדם בטבעו לא רוצה לתת כלום. הטבע של האדם זה, הרווחתי 100 שקל, אני רוצה את כל ה-100 שקל. ברגע שאדם מוותר על הרצון הזה, מתגבר על הרצון הזה, ונותן את המעשר, על ידי זה הוא מקדש את החומר. על ידי זה כל החומר, כל המציאות שלו מקבלת רוחניות ממקום מאוד מאוד גבוה. מדוע? מכיוון שהוויתור הוא קשה. להעלות את הגשמיות זה קשה. דוגמה נוספת להעלות את הגשמיות לרוחניות, זה אחד הדברים הכי הכי קיימים, מצויים, טבעיים בתוך חיינו, האכילה. האכילה זה אחד הדברים הכי הכי קיומיים שלנו. איך אנחנו יכולים להעלות את הגשמיות של האכילה? בשתי דברים. דבר אחד, לאכול במתינות. מדוע? מכיוון שטבע האדם זה לאכול מהר, לאכול את כל האוכל הכי טעים, לבאר את כל האוכל מן הצלחת. כשאדם אוכל במתינות, הוא מקדש את החומריות, הוא מעלה את הגשמיות למקום רוחני. דבר נוסף, כתוב בספרים הקדושים, שאדם תמיד בסוף הארוחה יניח קצת בצלחת. לא יגמור את הכל. האדם מוותר, כי בדרך כלל בסוף הארוחה האדם רוצה שהצלחת תהיה נקייה כמו ערב פסח. אנחנו רוצים לעשות ביעור חמץ בצלחת שלא יישאר שום פירור. אסור שיהיה שום, בערב פסח אסור שיישאר שום פירור חמץ. ככה הרבה פעמים אנחנו חושבים שגם בצלחת שלנו צריך לעשות בירור חמץ, שלא יישאר שום בירור. הטבע, הרצון של האדם זה לאכול את הכל. אנחנו משאירים קצת, מעט אנחנו משאירים בצלחת, כמה זה קשה. הקושי הזה זה בבחינת סוד עליית, להעלות את הביקורים לבית המקדש. דהיינו להעלות את הגשמיות ואת החומריות אל הרוחניות. ובאמת, כתוב בספרים הקדושים שאדם זוכה למעלות גדולות מאוד על ידי ויתורים קטנים שאדם מוותר על הגשמיות. כשאדם מוותר על ההנאה הגשמית, וזה רק קצת, להשאיר נגיסה אחת, ביס אחד, להשאיר בצלחת ולא לאכול את זה, ואדם רוצה את זה, כשאדם מתמודד עם זה, הוא אומר לא, את זה אני משאיר כדי להתגבר על התאוות שלי, זה מעלה את הגשמיות לרוחניות, ואז גם הדברים הגשמיים שלנו מקבלים אור וקדושה. Thank you.
להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.